בבית ספר למחול מרכז קלור שנתיים. אני מלמד בלט קלאסי. אני במקור רקדן מלהקת מעול בת שבע. בבית ספר מרכז קלור, אני מנסה כדי לתת את האינפורמציה כדי חשובה שמודעות לגוף, להבין איך לדייק את הגוף ואיך הדברים באמת עובדים, להיות מדויקים ולעבוד. אז הבית ספר מרכז קלור באמת נותן לילדים אופציה מעולה לחפש עם באמת צוות מורים פנטסטי. שלום, אני דפנה אגוזי מסה. אני מנהלת את אגף המחול במרכז קלור ואני מאוד מרוצה מהחיים. לפני 10 שנים הוקם אגף המחול במרכז קלור ונפל בחלקי הכבוד והעונג לקבל את האתגר לידיי. ובתחילת הדרך הצבנו הרבה מאוד מטרות מקצועיות שגם היום הן עומדות עדיין, המטרות האלה. אפילו שהשגנו את כולם, אנחנו עדיין מציבים לעצמנו כל בוקר מחדש מטרה. 2 מטרות עיקריות עומדות כראש חץ לגביי. האחת מהן זה לתת חינוך מצוין ומקצועי לכולם, כל מי שרק רוצה לבוא ולרקוד. המטרה השנייה היא להוציא מכאן אנשים, ילדים טובים ומאושרים עם ערך מוסף לחיים, שבעיניי זאת מטרה הכי חשובה לכל מי שעוסק בחינוך בכלל. ללמוד מחול זה קודם כל מחול בעיניי האומנות האולטימטיבית. יש בה בעצם הכל כשמדובר באומנות. יש בה גם מוזיקה וגם תנועה וגם תיאטרון וגם גמישות ואקרובטיקה, ואפשר לצרף אליה את האומנות הפלסטית. בעיניי מחול מכיל את כל האומנויות שבעצם אפשר לצאת איתם לעולם הרחב. שחרור. לבטא את עצמך. חופשי. היופי פה הוא לגלות איזה דבר אני בוחר לעשות בכל רגע נתון. האם אני בוחרת לרדת הרבה לרצפה, האם אני בוחרת... ראיתי חיתוכים מאוד מעניינים, כמו אנשים שממש מהגובה, מהליכה, פתאום אני מוצאת אותם פה. רק בזה. זה נורא מעניין, וכמות, זהו. אחד הדברים שמאוד
מאוד יקרים פה בשבילי, ונורא נורא נעים לי לבוא לכאן, כי יש לי המון המון חופש לבחור את הדרך שבה אני מלמדת. המון המון חופש ביטוי ליצירתיות שלי, ואנחנו כולנו בעצם מעבירים מידע, ואני לפחות מרגישה מאוד ככה שאני איזשהו צינור כזה שעובר, מעביר מידע אל התלמידים וחזרה. אני מקבלת כל כך הרבה פה, באמת כיף מאוד מאוד גדול. וקוראים לי איריס, אני מלמדת פה מחול מודרני. מה שאנחנו מלמדים פה זה ילדים שמגיעים אלינו כבר מגיל גן חובה, ונשארים פה לאורך השנים, עוברים מקבוצה לקבוצה. לומדים פה החל ממשחקי מחול, שיעורי יצירה וטרום בלט, ודרך זה בעצם מלמדים כתב תנועה, שזה אחר כך נותן בסיס והבנה לכל מה שאנחנו מלמדים אחר כך בבית ספר למחול, שבעצם מתחיל מכיתה ג'. מכיתה ג' הילדים כבר רוכשים את טכניקת הבלט הקלאסי, מחול מודרני, שיעורי גמישות, שיעורי יצירה, שיעורי ג'אז, קומפוזיציה, רפרטואר שאנחנו מלמדים, היפ-הופ, והרבה מאוד יוצרים ואומנים ורקדנים שמגיעים לכאן להעביר כאן סדנאות, וגם מופיעים אצלנו פה בסטודיו. יש לכם כל אחד דקה עכשיו לנסות לחבר את שני המילים שהיא בחרה ואת שני הפסלים שהיא עשתה ביחד. השמיים הגבוהים. אני קקלידה. מה? שוקולד. יש לי בן סוסים. עד או אמא. עד או אמא. עד או אמא. ופונדו לשר ופונדו ולשר שידי בי בי לה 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 לי לה לי לה צ'ה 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 אין דם אין דם אין על הרצפה אבל איתו וואן אין תעצה אני ממש אוספת מאחורה וצומחת למעלה כדי שיהיה לי מקום. אוקיי? עם מקום וליישר ברכיים. יש כאן בנות עם ברכיים לא ישרות, וזה אחר כך יהיה לכם נורא קשה בתרגילים אם אתם פה. אתם לא יודעות ליישר את הרגל עד הסוף. כאן בתרגילים האלה לומדים, והעקבים באים קדימה תמיד. כן? לא מאחורינו, אלא תמיד מושכים קדימה. בדיוק. בואו תעברו לי שוב מההתחלה עד הסוף.
דרך המחול הילדים לומדים מה זאת משמעת עצמית, הם לומדים מה זה לעבוד כחלק מקבוצה, שזה ממש לא מובן מאליו. הרבה יותר קל ופשוט לנו להיות יחידים ולהחליט החלטות רק לעצמנו, אבל דרך המחול אנחנו לומדים לקבל אנשים אחרים, דעות אחרות, תנועות אחרות. אנחנו לומדים להקשיב למוזיקה שאולי לא תמיד מוצאת חן בעינינו, אבל אנחנו לומדים איך לעבוד איתה ומה אפשר ליצור ממנה. והנגישות בתחום המחול לכל הדברים האלה היא מאוד גדולה וגם מאוד פשוטה, כי זה ברור מאליו שככה מתנהגים, ורק בסופו של דבר, כשהילדים כבר גדלים ושואלים את עצמם שאלות ומסתכלים מסביב ופוגשים אנשים אחרים, הם יודעים להעריך את כל מה שהם קיבלו במשך השנים, רק בגלל שהם באו לרקוד. ואפילו הם לא התכוונו להיות רקדנים כשהם יהיו גדולים, הם פשוט באו לרקוד, הם פשוט רצו לעשות את זה כמו שצריך, ברצינות, בלהעמיק, בלהבין, בלחוות את החוויה מההתחלה ועד הסוף. ולשמחתי אני יכולה לומר שעם הצוות פה שאספתי סביבי ושאנחנו עובדים כמקשה אחת, אנחנו מסוגלים לתת להם את החוויה הזאת ביג טיים, וזה מאוד משמח אותי שאני יכולה להגיד את זה היום, ב10 שנים להיווסדנו, איזה מילים גדולות. אני באמת אוהבת אהבת נפש כל אחד מהצוות, ואני גם מעריצה אותם על העשייה שלהם, המאוד מאוד ייחודית ומאוד מוצלחת. וכולנו ביחד עובדים כרקמה אנושית אחת, משדרים על אותם גלים, וזה מה שמאפשר לנו לקחת את המקום הזה קדימה, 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 בצעדים מאוד מאוד גדולים. תשכחו. תשכחו לרגע. תשכחו לרגע כל מה שאתם יודעים. תשכחו לרגע כל מה שאתם יודעים. תשכחו את בטהובן. תשכחו לרגע כל מה שאתם יודעים. תשכחו את בטהובן, את העכביש. תשכחו לרגע כל מה שאתם יודעים. תשכחו את בטהובן, את העכביש. חיים נחמן ביאליק.